מה קורה חברים? כאן ארבל בפעם השלישית. היום אנחנו יודעים לשחק כמו כל הפעמים קאפד. משחק אנחנו ממשיכים בעבודת השטן. אנחנו בסופו של דבר נביא לו את השטרים האלה של הנשמות וננצח אותו. אז קדימה. מי שראה את הפרק הקודם יודע, אנחנו ניצחנו בוס ומיני בוס. עכשיו אנחנו עומדים לנצח עוד משהו. יש לנו כרגע 6 מטבעות ממי שהסרנו פה בפעם הקודמת. עכשיו בואו ניכנס. וולקאם. גם לך. בואו נקנה את העירייה הזאת. מעניין מה היא עושה, בואו נראה עכשיו. פשוט לקחתי אותה כי היא כחולה ואני אוהב כחול. הנה. איזה עירייה מגניבה. אני לא יודע מה היא עושה ועכשיו נדבר. אוי. עכשיו אנחנו נעשה את הכדור הזה והפעם אנחנו נצליח לנצח אותו. לא כמו בפרק הקודם. או קודם. שלא הצלחנו. A brawl is surely brutal. A brawl. היה להרוג אותו, מה זה? מה עושה? לא נראה לי שאני אי פעם עברתי אותו. נראה לי שהתבלבלתי בבוס אחר חבר'ה. התבלבלתי. מה עושה? למה הוא כזה? למה? כזה? כי? למה הוא מת? צחקי? וואו! זה הקבר שלו? מה זה עושה? אז אני חייב לא להפסיק ללכת. אולי אני אעשה עליו מיני אולטי. יש! נראה לי ניצחנו! איזה כיף! אני חושב שזה היה די קצר ויש לי מאוד מה לעשות טוב. אז נראה לצליח עוד. לא רע. במשטר של הנשמה שלו, בוא נעבור בגיף שלנו. אני זוכר שקיבלנו את האולטי הראשון שלנו. אנחנו בנינו. נראה שנקבל כוח מיוחד אם ניכנס לכאן. פה, הדגה. טוב, היא אמרה לנו שכאן אפשר לעשות. מה זה נראה? מה? וואו! אז אני צריך לקפוץ עליהם. למה הם באות לכיוונים? כאילו, כשאני מגיע בהם לא זה כלום. טוב, אני פשוט אוהב אותם, כי אני לא חושב שאם אני לא ארוג אותם זה משהו טוב. ממש טוב. אסור שמתקרבו אליי. Estaba de peto. מה קורה עכשיו? וואו, קיבלתי משהו. יאללה, מעניין מה קיבלתי. רשמי אוקיי. נראה לי שנדבר על זה. וואו! זה נראה לי אולטי ראשון. דיברנו על זה בפרק הראשון.
טוב, אני שמח. יש כאן שביל, שכאילו כאן נכון יש את השביל הגדול, אז יש כאן שביל שממשיך. מה זה? וואו, תראו את מגניב! אני יכול לצאת! איזה מגניב! עכשיו יש כאן... מה זה? משהו עם פרחים. בואו ננסה. This match will get red hot. איזה חמוד! וואו! Here goes. אוקיי, הוא כבר לא כזה חמוד. אתה לא חמוד, אני... אז מה זה? מה זה הדברים האלה? וואו! אומייגאד! וואו! מה קורה כאן? אז מה זה? אוקיי. עכשיו שהוא יריב בדיוק משהו. מה זה? אאו! אוקיי, אז צריך לדפוק מעל זה. או לא, עוד פעם התותים האלה. תותים חמים. אז מה זה? מה זה? אז מה זה? וואו, הבנתי, אז משהו כזה מגיע בהם? מה זה? איפה שהוא מחזיק זה כאילו איפה שהוא עושה כזה משהו שהורג אותי. הנה, הבנתם? לא! מה זה החלק אחר? היינו כל הזה קרובים. טוב, בוא נעשה פעם. פעם אני אורג אותך. הוא עושה את זה בפעם הקודמת ממט. אוקיי, עושה את זה. רגע, מה זה? זה עוד פעם זה. אאו. אוקיי, עכשיו עושה את זה. אוקיי, עושה את זה עוד פעם. כמה פעמים? די כבר. תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים שצריך לרסס את הפרח הזה. אני חייב להרוג אותו. אתה מתחיל לעצבן אותי. תמשיך לרקוד לך. תמשיך לרקוד, אתה לא מפרסם את עצמך. זה עוד פעם זה. אאו. זה עובר למטה. אוקיי, זה אחלה דבר. אאו. אוקיי, עכשיו זה עובר למטה. בואו נעשה עליו מיני אולטי. רגע, מה? זה האולטי הראשון שלנו. לא מבין מה זה. זה עוד פעם זה. אז הוא עושה את זה שתיים ברצף. שם, הוא לא עולה לפרח הזה. תפסיק לרקוד, למה אתה רוקד? נראה אותך. אוקיי, הוא עושה את זה. לא. אאו. אני אעשה לך את האולטי שלי. אאו. לא פייר. יש, ניצחתי אותו. מה זה ממש נתן אותו? ניצחנו. אני חושב שזה היה כל היום. אני הייתי ארבל, אתם הייתם ויאללה ביי.